אני רוצה לקרוא את הסלוניקי, מה כתוב שם? לזכר קהילת יהודי סלוניקי. וואי, זה נהדר, נהדר, נהדר. יומה. קובו סטאס. קובו תיאמס. נחייך. כן. קובו תיאמס. יום טוב. יום טוב מה? יום טוב סוסטיאל. תו נסיטס אין סלוניקי? לא, יום נסיטס אין יפו אל... הוספיטל דג'אני. סי, תנגו תעודת לידה ללוז אינגלזס. סבא סבלר לדינו, פוקו? סבא סבלר לדינו. קונטה מסובב. לא, תקודו קונטה נספניולו. אז בעברית. עברית, כן, בבקשה. גרתי... רק רגע? האמת היא שאני... רק רגע? הילדות שלי עברה בשכונת שפירה. בשכונה, בימים ההם בשכונה היו, הרוב היו סלוניקאים טורקים, קצת בוכרים, מעט מאוד אשכנזים. תימנים היה שם במשפחה אחת. והייתה לנו ילדות נהדרת, גם בתקופת המנדט הבריטי, כי בתקופה הזאת אנחנו היינו מרחוב סלמה דרומה. אז כל פעם שהיו עושים עוצר, היו עושים מסלמה דרומה, מסלמה צפונה זה היה חופשי. אז תמיד היה לנו חופשות בית ספר, בלי... האנגלים היו דואגים לנו לחופשות בית ספר. חוץ מזה היה לנו גם הווי מיוחד, בגלל שהאנגלים היו עובדים אצלנו בצורה די אדוקה בגלל האצל, אז הייתה הוויה מסוימת ש... אנחנו היינו הולכים משכונת שפירה עד בית ספר אליאנס, היינו הולכים ברגל. איך הגעת לפה ואיך הגעת לפסל? ממתי אתה מפסל? אז זהו, אחרי שגמרתי את בית ספר ולמדתי קצת בתיכון של אליאנס, כי רק אז התחילו את התיכון של אליאנס, והגעתי לצבא, הייתי במכבי צעיר, הגעתי לצבא, הייתי התגייסתי לגבעתי, והשתחררתי בשנת 57, וכשלא יכולתי לחזור יותר תל אביב, אז התנדבתי אז לעבוד במעברה של קריית מלאכי, ועשו ממני קצת צחוק אז בסוכנות ובנוער העובד, כי אמרו לי, אם אני רוצה לעבוד בלוס אנג'לס. אמרתי, אני אגיע ללוס אנג'לס עכשיו. אז בסוף לקחו אותי לשם, הבנתי לאן אני הולך. אז שם עבדתי 3 שנים בקריית מלאכי, אשתי שם הייתה מורה בבית ספר היסודי, ואני גם החלפתי מורים ומורות שעבדו בבית ספר הזה, כי היו שם מורות חיילות שהיו מביאות ג' זה אישור כזה... מחלה. מחלה, ואז המנהל יום אחד בא אליי לעצור שישנתי שם. ואמרתי, תשמע, אתה חייב להציל אותי, יש לי בעיות, המורה לא הגיעה. וככה התחלתי לעבוד כממלא מקום, עד שפעם אחת אשתי הייתה חולה. ומילאתי את המקום שלה, ואז אמרו לי, זה היה כיתה א', ואני סירבתי בכל מחיר ללכת לכיתה א'. אבל בכל זאת, המנהל ישב עליי קשות, ונסעתי עם אחת המורות אליה הביתה, וכנראה כמו שנכנסתי אליהם הביתה, כנראה חמתי שמה ליין וזהו, נגמר העניין. היא ידעה למה, היא ידעה למה. לא יכולתי לצאת משם. ואיך אתה עושה מפעל כזה ענק? אז זהו, אחרי 3 שנים בקריית מלאכי, עשיתי שם עבודה באמת טובה. עבודה, אני לא יודע, באתי מהצבא, באתי עם הרגשה של אידיאל וכדומה, ובאתי שם עם הילדים בקריית מלאכי 3 שנים, וכש... שמעו שבמפלגה יש בקריית מלאכי מישהו מוצלח, אז בחרו אותי כאן למזכיר מועצת הפועלים. הייתי כאן מזכיר ההסתדרות 16 שנה, כן. ב-16 שנה האלה, להגיד לכם שנהניתי מהפוליטיקה, לא נהניתי כמו שאני בטוח שיש הרבה פוליטיקאים שלא נהנים, והייתי זקוק למשהו להתברר. אני לא בטוח שלא היה לי איזה חוש
רכוש פנימי לאומנות, כי זה לא, אני לא, לא חושב שמישהו ישקיע כל כך הרבה בלי לחוש את הדף הזה. לא כל מזכירה הסתדרות. נכון, נכון. למרות שפעה, טוב, לא, אני לא אדבר על זה. בכל אופן, התחלתי בכלום, וזה התחיל די בצורה מוזרה שעשינו כאן, הבת שלי, הבחורה שהייתה בת שנתיים שלוש, היא ביקשה ממני נדנדה, מצאתי את התמונה של הנדנדה, חשבתי שזה עבוד, ואני בעצמי לא ידעתי, אף פעם לא עבדתי בידיים, והייתי צריך להביא מסגר שהוא ירתך לי את הצינורות. ובא לכאן בחור מקומי, תימני שהוא נחמד, שהוא היה גם חבר, והוא בא עם רתכת, עם כל הציוד שלו, והתחיל לרתך לי, ולמחרת הוא לא גמר לו, והוא למחרת לא בא. צלצלתי לו, אז הוא אמר שיש להם פנצ'ר בעבודה נורא גדול, והוא עבד בזרע, וביום השלישי שהוא לא בא, החלטתי שאני לא מחכה ישר עם במה, לא עוד עם הבלגן הזה, החלטתי שאני אנסה עם אשר יחיל יודע, אולי אני גם. שמתי את המסכה, שמתי את השטקר, את המסכה, והתחלתי לרתך. כן, תמשיך. אני אגיד לכם שזה עבר בשלום. לא כל כך לא ישנתי עם העיניים הצרובות. לא היה את המחשב עבור העיניים? יש, כן, שמתי מסכה. אם לא הייתי שם מסכה, הייתי מגיע לבית חולים. ובסופו של דבר עשיתי את הנדנדה לבד. וזה היה איזה מין הרגשה שלא הכרתי קודם, שאני מסוגל לעשות בידיים משהו, לא רק לקשקש, לקשקש אני יודע, אבל מכאן התחיל העניין. ואז התחלתי להדביק ברזלים. להדביק ברזלים עם הרתכת, בלי שום כוונה או כיוון, רק להדביק, ונהניתי להדביק אותם. הייתה לי בעיה שכל השכנים התחילו להחביא את הברזלים, שהתחלתי לאסוף, אז... בסוף הגעתי, כמו שהרבה מגיעים למזבלה, שם היה פעם, לכל יישוב היה את המזבלה שלו, ושם היה שפע של ברזלים מכל הסוגים, וגם דברים אחרים של מכונאים וכו'. ואז עשיתי, זה היה השלב הראשון שהתחלתי לעשות פיסול מהגרוטאות שמצאתי. השלב השני, שזה ממש קידם אותי, זה שבעבודה של מזכיר מועצת הפועלים הסתובבתי ממפעלים. אחד המפעלים שאני הסתובבתי שם, זה היה מפעל חדש של ברזל בניין, שעושים בו ברזל בניין. ואני לא יודע למה, אבל הוא קנה מכונות יד שנייה מאיטליה. הבטיחו לו שהמכונות בסדר. איפה המכונות האלה? מה? זה קראו לו זווינסקי לבעל המפעל הזה. היה לו כבר מפעל קטן ברמת השרון, אבל זה היה כבר מפעל מאוד מפותח מבחינת הגודל שלו והסידורים שלו. במפעל הזה, כשעושים את הברזל בניין, זה מתחיל בחדר, חדר תנור, ששם שמים מטילים כאלה מלבניים מרובעים 10 על 10 סנטימטר, והאורך הוא לפי הפתח של התנור, זה כמו חדר גדול. וכשזה מגיע לאחרי לילה שלהם, שהוא נסע, ברזל נסע אדום ורח, יש יד הידראולית שדוחפת אותו החוצה מהחדר, לתוך שוקת, הוא רץ בשוקת, וכל כמה מטרים יש מכונה שמכה אותו, וזה הוא מתארך. עכשיו, מה הקשר שלי עם זה? עכשיו, הברזל הזה, המטיל הזה שרץ בשוקת, אם הוא היה יוצא מהתנור, קצת יותר רך מאשר האחרים, אז בסיבוב בשוקת הוא לא היה מצליח לעשות את הסיבוב. ואז הראש, הקצה הקדמי של הברזל היה נתקע, וכל הזנב היה רץ לראש. וזה היה יוצר איזה מין צורות מוזרות ומשונות, כן. וגם במקרה השני, כשהוא לא היה מספיק רך, הוא גם היה נתקע. בכל אופן, היה לו המון צרות עם המכונות האלה, הוא הביא את המהנדסים מאיטליה, אבל זה לא הרבה לא עזר. אבל אני מאוד נהניתי, כי היה לי כמה טונות רבות, שהיו מפוזרות בחצר, ואז שאלתי אותו, את הזווינסקי הזה, מה אתה עושה עם הברזלים האלה, אחרי שהסתכלתי עליהם?
אמר, לצערי, לא משתלם לי למחזר אותם, למרות שהיה באקו פעם, היה מפעל שיכול היה למחזר אותם. אבל זה לא היה כדאי לו, כי הוא קנה את זה בטורקיה כבר במחיר הרבה יותר זול מאשר למחזר. אז הוא אמר לי, תיקח כמה שאתה רוצה, אני אשמח שתפנה לי את החזר. אני באמת פיניתי לו. אני חתכתי שם ברזל, ולא נגיד לכם יותר מזה, שגם לא ידעתי להשתמש בברנר שחותך ברזל, וכל פעם הייתי אומר, תחתכו לי, תחתכו לי, עד שאמרו לי, בואי, אנחנו לא בשבילך. אז בוא נלמד אותך לחתוך, ותיקח את הברנר ותחתוך. ואני הייתי יושב שם כל שעה פנויה, הייתי רץ לשם וחותך. להגיד לכם שלפני 40 או יותר שנים אספתי את הברזל שם, עדיין יש לי ברזל כזה. לא רק שאני משתמש, אני לא משתמש רק בו, אבל עוד יש לי ברזל כזה. עכשיו אני אראה לכם דוגמאות. אני עשיתי מהברזלים האלה, עשיתי מאות פסלים, מאות. והתחלנו קצת מכרנו. אני לא אלוף בנושא המסחרי בכלל. האם העבודות שלך מוצבות באיזה מקום? בכל, בטח. אני אספר לכם ש... כן, והייתי רוצה רק משהו לעצור אותך. ומאחר ואני משמר את שפת הלדינו, אני רוצה לדעת מה הקשר שלך לשפה, ואם אתה יכול לשיר איזה שיר בלדינו, וזה יהיה, זה יהיה מצוין. זה יהיה אני לא יכול להגיד שלאומנות שלי יש קשר... לא, לך יש קשר. איזה קשר... יש קשר ללדינו, וגם אני עשיתי אנדרטה פה. לזכר הקהילה הסלוניקה. איפה? אנדרטה? פה, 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 בחוץ. כן, אני רוצה לראות אותה. אני אספר לכם. זאת אנדרטה שעשיתי באופן פרטי, לא בשיתוף של אף אחד. וכל קבוצה שבאה לכאן, באות לכאן הרבה קבוצות. אז אני מספר להם. בדרך כלל אני מספר מהסיפורים שסיפרו לי הסבא והאבא שלי. הסבא שלך ואבא שלך נולד איפה? בסלוניקי. בסלוניקי, כן. הוא נולד בסלוניקי וברח מסלוניקי בגלל שהוא היה מבוקש כקומוניסט. אבל זה לא במובן הזה שאנחנו מכירים קומוניסט. כי כל מי שהיה נגד השלטון של המלך, אז הוא היה קומוניסט. אז הוא התערב באחד ההפגנות שהיה, אז הצליחו כנראה לצלם אותו, שהמפקחים של המלך. צילמו אותו, ואז השם שלו הופיע באלה שמבוקשים. אני מחזיר אותך ללדינו, אל הקשר שלך ללדינו. עכשיו אני אזכור את השיר שאמא שלי הייתה שרה, ואבא שלי לא היה מסכים. או. לא, לא, רבקה פעם ביקש. לא. יא ביין אין דיאס, יא ביין אין מאלס. מכירה את השיר? רבקה, תעמדי לידו, שבי לידו. לא, היום זה היום של יום המאבק. לא, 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 בסדר. תעזרי לו. את לא מכירה את השיר? בתל אביב, בשכונה של הסלוניקאים, שכל שבת, אחרי הצהריים, היו מתרכזים חבורה של... בפלורנטין או...? לא, לא, בשכונה, שכונת שפירא. היו מתרכזים כמה משפחות, ואז כל אישה הייתה שרה שיר. להגיד לך שאני זוכר את השירים? חצי שיר, רבע שיר. זה אני זוכר את השיר הזה, למה שתמיד שהיא הייתה מתחילה לשיר יבגני דיאס, יבגני מלס, מגיעים ימים, מגיעים הצרות. אז הוא היה אומר לה, חסר לך צרות בשיר הזה. אז הוא תמיד היה מפסיד, וזה מה שנתקע לי בראש. כן. אני לא זוכר. אני, כשהייתי בים המלח, אני כאילו קיבלתי פלשבק. רבקה, יפה מאוד, תשאיר לי. La vida do por el raqui, no puedo yo dejarlo. La vida do por el raqui, no puedo yo dejarlo. ובר נונקה מארתי דטנטו אמר לו
כאן כבר תווי יווי ישר תובוק עלה מבוקה תונו מאז זלי גרה תמיין בעילר לקונגה. עוד איזה שיר? להתקלט, בוא נשית חזרה לשירים. נו, למה יש את חד שקור? אבל את המילים האלה לא כל כך זוכרת. רבקה, לא ייתכן שאת... הביתו מלטה סירדה אין תוכל כל גוז נוער אלא מול לה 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 יאללה בלי כמור לה לה אתה אומר שאתה הולך לים המלח, לכנסים. והרצית שם או... מה עשיתי? הרצית שם על הפיסול שלך? לא, סתם אורח. שתיתי המון יין. אה, יופי. משה הגיש לו בלי... אה, יופי. אתם מכירים... אתם מכירים. לסיכום, אתה רוצה להגיד לנו משהו על המורשת היהודית-ספרדית? אני, תראו, אני, היות ואני גם מספר על המורשת היהודית הסלוניקאי. כן. אני מספר לכל קבוצה שמגיעה לשם, לכאן, כשבאים לראות האומנות, אני גם מראה את האנדרטה, אני מספר להם על האנדרטה. יד הפסל. בבקשה, אולי נעבור לשם. כן. לצפר את ה... בסדר, אין בעיה. רק עוד כמה מילים נסכם את העניין הזה של האומנות. אני אראה לכם סתם דוגמה שתבינו על מה אני מדבר. כי יש פה דרך את הרגלה. טוב, אני אביא לכם שתי דוגמאות. מה שאני צריך אותה. אני בא. אני אומר, זה לבנייר מזה. תן. תן לי את זה, תן. תראו. למה אני מביא שלושה, אני אסביר לכם. תשימו אותם אחד הגד השני, שיבינו. אני רוצה שתבינו שהפסלים האלה, למה הייתה לי אפשרות לעשות מאות פסלים? כי אם זה היה, סליחה, כי אם זה היה נראה באותה צורה, זאת אומרת, אם הקשקושים היו דומים אחד לשני, יכול להיות שזה הייתי בעצמי אומר שזה כבר משעמם לי. אבל היו שם כל כך הרבה צורות של תקלות, שאי אפשר היה לא לעשות מאות פסלים, כי הייתה אפשרות מבחינת הצורה. אז תשימו לב. וואו, וואו, איזה אדיר. זה שטח שלו הכל? וואו. חלק שלו וחלק של העירייה. הנה, רק רגע. אני רוצה לקרוא את הסלוניקי. מה כתוב שם? לזכר קהילת יהודי סלוניקי. וואי, זה נהדר, נהדר. נהדר. אתה יכול לספר לפסל הזה? בטח שלך. מחכה לחבר שיבוא. לא חשוב, ספר לי, אחר כך חבר'ה. יראו את זה בסרט. טוב, חבל לי. אני, הנושא של סלוניקי, למרות שהכרתי אותו מהסיפורים של סבא שלי ואבא שלי, אז נתקלתי בספר של חוטים מקשרים. כן. וכשקראתי את הספר הזה, זה אחד הדברים שקצת... אילץ אותי להמשיך לחקור את החיים של היהודים בסלוניקי. ואני תמיד מספר לקבוצות שבאות לכאן שהקהילה הסלוניקאית היא לא הייתה דומה לקהילות האחרות, למשל בפולניה או אפילו לא ברומניה ולא במקומות אחרים, כי הקהילה הסלוניקאית לא היה לה למשל לבוש שהיה מאפיין יהודים או גויים, הם לבשו כמו כולם. זה בעצם נתן להם את האפשרות, לא שנתן להם, אבל כשהגרמנים הגיעו לסלוניקי, הם לא יכלו לעשות מה שהם עשו בקהילות אחרות של יהודים במקומות אחרים. לאסוף את כל היהודים, להכניס אותם לגטו, לסגור את הגטו ולהגיד, מכאן מי שיוצא יורים בו. כשהם הגיעו לסלוניקי והם רצו לעשות גטו, הם פתאום נתקלו בבעיות. הבעיה הראשונה הייתה, ש80% מעובדי הנמל בסלוניקה היו יהודים. היו יהודים, כן. אם מסגרו את הנמל, הוא יהיה סבור גם בשבילהם.
לכן הם כאילו נתנו לאפשרות ליהודים להמשיך לחיות את החיים שלהם במסגרת השלטון שלהם. זה לא לקח הרבה זמן, אבל כן, אבל בכל אופן הם חיו את החיים שלהם. זה אפילו היה, במידה מסוימת זה אפילו השלה אותם. כי כשהגיעה ההחלטה של הפתרון הסופי של אייכמן עם אח שמו, אז זה לא עזר שום דבר, אספו את כל היהודים וקבעו איתם בתחנת הרכבת ששם יגיעו. התהליך היה שהגרמנים בקשרים שלהם הם קראו לרב של הקהילה סלוניקאית וביקשו ממנו את השמות של היהודים והכתובות בשביל לאסוף אותם. והיהודים הלכו ממחשבה שהגרמנים, מה שהם מספרים להם זה נכון, כי הם אמרו להם, אתם תעברו לקרקוב לתקופת המלחמה ואחרי כן תעזרו הביתה, איתכם אין לנו עסק, אתם אנשי עבודה. והם באמת הגיעו לתחנת הרכבת בצורה מסודרת, בשקטה, היו כאלה שהגיעו לקרקוב לפני הרכבת כי הם רצו לתפוס את המקום. אי אפשר שלא להזכיר את הרב דניאל מהקהילה של היהודים יותר צפונה, איפה שהמנזרים, איך קוראים לזה שם? מנזרים התלויים. כן, איך קוראים אבל לעזור? לא חשוב, שהיה הרב דניאל והגרמנים ניגשו אליו והתחילו לעשות לו את התרגיל שעשו בסלוניקי ואמרו לו את השמות ואת הכתובות, ואז הוא אמר להם, אנחנו מאוד מפוזרים פה וזה יהיה לי מאוד קשה לעשות את זה ב-24 שעות, אז תאפשרו לי עוד יום אחד שאני אספיק לתת לכם את זה בצורה מסודרת. והוא ב-48 שעות האלה הציל מאות משפחות, שהוא רץ מבית לבית ב-48 שעות בלי הפסקה ואמר להם, קחו את מה שאתם יכולים ותברחו ליערות.